אנחנו כאן בעזרת השם בשיעור נוסף של לימוד ההלכות על פי סדר השולחן ערוך כמה שאפשר, ויש סיפור מהשיעור כאן, מה קרה, מה מאחורי הקלעים של הסיפור הזה. מה זאת אומרת? התקשר אליי יהודי שבוע שעבר, השיעור הזה כמו שאתם רואים מצולם, כך הוא מופץ. היהודי הזה, ירד מהדרך. יהודי שהגיע מאמריקה, ירד מהדרך, התבולל. שם ישמור. ולצערנו נשבע. וישב ממנו שבט. ולאט לאט הוא סוף סוף הבין שכן צריך לעשות משהו עם החיים. חיפש מידע על יהדות, חיפש מידע על דברים. הוא שמע שיש כזה דבר שקוראים לו הלכות. מה זה הלכות? הלכות עולם לא על ספרי הליכות, אלא הלכות. ככה הגמרא אומרת כמה פעמים בסוף הש"ס, בסוף כמה מסכתות, מסכת ברכות, מסכת נזיר, יבמות, כריתות. אז מה זה אל תקרא הליכות אלא הלכות? ההלכה של האדם זה ההליכה שלו. זאת אומרת, ההרגל שלו. הליכה זה מלשון הרגל. מה אתה רגיל לעשות? אדם שלומד הלכות, ככל שהוא לומד יותר הלכות, כך הוא יודע איך לקום בבוקר, איך לאכול, איך לשתות, איך לישון. אז זה ההרגל שלו. אז הוא חיפש. יש דבר כזה שנקרא יוטיוב אלעז, נקווה שאף אחד לא יודע מה זה. והוא חיפש שמה הלכות. ויצא לו השיעור שאנחנו מסרנו כאן, שיעור של הלכות של ברכות השחר. הוא ישר ראה את כל הסדרה של השיעורים, הבן אדם הזה הבין כמה הוא רחוק. בקיצור, מאון לאון הבן אדם חזר בתשובה, התחזק, השבוע הוא קנה שאת משנה ברורה, לשבת וללמוד כסדר, הוא איתי בקשר. זאת אומרת, אנחנו רואים שגם הלכות יכולות להחזיר בתשובה, לא רק סמינרים ולא רק כל מיני דברים כאלה, ובאמת זה כוחה של התורה. הרב פינקוס זכר צדיק לברכה היה אומר דבר מופלא, והוא אמר שהוא היה מוכן להישבע על זה אם היה מותר. מה? הוא אמר, בכל הסמינרים שהולכים, מה בהתחלה מביאים אנשים, והאנשים האלה מתחילים לדבר איתם על מציאות הבורא, תורה מן השמיים, השגחה פרטית, שאלות, איפה היה אלוקים בשואה. הוא אומר, אני מוכן להישבע, אם היו מלמדים אותם סוגיה בבבא מציעא, אלו מציאות שלו, ואלו חייב להכריז, מצב פירות מפוזרים, מאוד מפוזרות. הוא אומר, אם היו שלושה ימים הללו של הסמינריון הזה, באים ומלמדים אותם את הדבר הזה, הוא אמר, בכוח התורה היו חוזרים גם. רק מה? אבל להשיב אותם שלושה ימים, לשמוע סוגיות בבבא מציעא, זה קצת קשה. אז מביאים מרצים, מביאים הצגות, מביאים עניינים, מביאים כל מיני דברים. אבל ככה, הוא אמר, זה כוח התורה, גם זה יכול לבוא ולגרום להחזיר בתשובה. אז זה בעצם מה שאנחנו רואים כאן בדבר הזה. והיום, בעזרת השם, אנחנו נבוא ונלמד קצת ככה. כמובן, אנחנו לא יכולים לעשות על פי כל סדר השולחן ערוך. אז מה נכלה? והמה לא יכלו. אבל אנחנו כן נבוא ונעשה בעזרת השם מה שאפשר, והיום נלמד הלכות פסוקי וזמרה. הלכות פסוקי וזמרה, לפעמים יש כאלה שחושבים שפסוקי וזמרה זה הלכתה למשיחה. שכשיבוא המשיח, כמו בן סורר ומורה שלא היה ולא נברא, גם פסוקי וזמרה, נו בסדר, למה, מה לעשה? הוא מגיע למניין, מה אני אעשה שהחזן קיבל תעודת טייס לפני שהוא עלה, ואני לא מספיק להגיד איתו, אז מה הוא עושה? הוא עושה ברוך שאמר, אשרי השתבח, והשם יעזור בעזרת השם מתי שהוא חושב להשלים, אולי הוא ישלים כולי ואולי. הרבה אנשים לא יודעים את החשיבות של פסוקי דזמרה. מי תקנו את פסוקי דזמרה? הגמרא אומרת במסכת ברכות דף ל"ב עמוד א' דרש רבי סמלאי, אמר רבי סמלאי, לפני שהאדם בא ומתפלל, האדם צריך לסדר את שבחו של הקדוש ברוך הוא. אם תשימו לב, בכל המזמורי תהילים יש שבח לקדוש ברוך הוא, הללויה, הללו את השם מן השמיים, הללו במרומים, עלינו עבדי השם, על כל הפסוקים של התהילים, הכל זה שבח לקדוש ברוך הוא. אז לפני שאנחנו באים, לפני שאתה בא ואתה מבקש, אז אדם צריך לבוא ולהגיד שבח. אדם שבא ורצה להיפגש עם איזה שר, עם איזה חבר כנסת, או עם איזה עציץ כלשהו שיש לו איזה תפקיד אי שם בפוליטיקה הישראלית. אני זוכר שעשינו כמה סיומי ש"ס לכמה בחורים שהתחזקו דרכנו, אז הגיע מישהו, אמר לי, אני אביא לך הרבה חברי כנסת, יביא עיתונאים, יביא... כל חבר כנסת שמגיע, אמר לי, תעשה לו כבוד, תעשה לו כבוד. אמרתי לו, מה זה תעשה לו? הוא פה, מראה, יש מצלמה, יש הכל. לא, תעשה לו, בקום ועשה. כבוד, תכבד אותו לדבר, ולא רק לדבר, ותגיד, החבר כנסת, צובה מרבנן, שליחא דרבנן, שליחא דציבורא,
על מה? אבל הוא אמר, אתה רוצה שיבוא לך גם פעם הבאה? תעשה כבוד. אין מה לעשות, אתה רוצה קשר עם אנשים? קשר עם הפוליטיקאי? קשר, קל וחומר, אם האדם ילך להיפגש עם מישהו יותר מכובד, כמה הוא צריך לבוא ולהגיד לו בלשון רכה, בשפה נעימה, לדבר איתו, הלו, אתה ככה, כשאדם מגיע לפני הקדוש ברוך הוא, כל זה הכנות בשבילנו, הכנות בשבילנו, תבוא ותשבח את הקדוש ברוך הוא. זה הנושא של פסוקת הזמרה, לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא את כל השבחים האלו, את כל הדברים הללו, שהאדם בא ומשבח, ואת הדבר הזה תוקן על פי דברי חז"ל בגמרא, וכבר מימות הגאונים לפני כאלף שנה. זאת אומרת, זה לא איזה מישהו שתיקן את הדבר הזה. יש הרבה אנשים מקפידים מאוד על תיקון הכללי כל יום. התיקון הכללי, אמנם זה יפה מאוד, זה חזק וברוך, זה 10 מזמורים, אבל זה עשרה מזמורים מספר התהילים, שחידש את זה רבי נחמן מברסלב, שזה טוב ומועיל וכו' וכו' להרבה דברים. אבל יש פה משהו שקדם לרבי נחמן מברסלב, עוד מזמן הגמרא, פסוקי דזמרה. אם יש לו להגיד או פסוקי דזמרה או תיקון הכללי, מה הוא יגיד? מה הוא יגיד? הנה, אומרים פה תיקון הכללי. אז אנחנו באים ומחדשים שלא. יגיד פסוקי דזמרה. למה? מכיוון שפסוקי דזמרה תוקן על ידי הגאונים, ולפני כן גם את חכמי הגמרא. מה יעשה? מתי יגיד תיקון הכללי? בעזרת השם בדרכים. בדרכים. מה, למה פסוקי דזמרה לא יגיד בדרכים? מכיוון שנפסק כאן לשולחן ערוך, אין אומרים הזמירות במרוצה כי אם בנחת. שולחן ערוך, הלכות ברכות, סימן נ"א, פסוק ח'. זאת אומרת, פסוקי דזמרה, האדם צריך לבוא ולהגיד אותם בנחת. אני זוכר, ראש הישיבה שלי, הרב ברוך שמעון סלומון, זכר צדיק לברכה, הוא היה אומר את פסוקי דזמרה כמעט שעה. והוא היה אומר אותם בכזאת התלהבות, עד כדי כך שכשהיה מגיע לברכות קריאת שמע ול-18 לא היה לו כוח. לא יכול לעמוד מרוב הדברים הללו. והוא היה אומר אותם בקול ובחדווה, למה הוא היה יודע מה הערך של פסוקי דזמרה. אנחנו פחות יודעים מה הערך, אבל עם כל זה יש לנו את ההלכות שאנחנו צריכים לדעת אותם בדבר הזה. יש השיטה מקובצת בברכות, בדף דלת עמוד ב', הוא אומר הסבר נוסף לפסוקי דזמרה. למה צריכים לתקן? הגמרא אומרת במסכת מנחות, דף צדיק ט' עמוד ב', שאפילו אם האדם שונה פרק אחד ביום, פרק אחד בלילה, כבר בא וקיים, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. מה זה לא ימוש ספר התורה הזה מפיך? צריך לבוא ולשנות לימוד, לשנות דברי תורה. אז גם אם האדם אמר איזה פסוק, אמר איזה קיים לא ימוש. הגמרא אומרת, אבל דבר זה אסור לאומרו בפני עמי הארץ. למה? תבוא לעם הארץ, תגיד לו, אתה יודע, אמרת מזמור תהילים אחד בבוקר, אמרת ויאמר השם אל משה לאמור ומליל השם אל משה למימר, כבר אתה מרגיש שהאו, כבר אקסטרה עשיתי עם תרגום. אז לא צריך לבוא וללמוד ולקבוע עיתים לתורה. פה אף אחד לא נחשד שהוא עם הארץ, לכן אנחנו אומרים את זה, שלבוא ולומר בבוקר ובערב, יוצאים ידי חובת, לא ידי חובת תלמוד תורה, אלא לא ימוש. זה לא מש, אבל יש בתלמוד תורה כמה וכמה גדרים הלכתיים. יש ידיעת התורה, יש ביטול תורה, יש חובת לימוד תורה באופן הכללי. אדם צריך לדעת, אבל לקבל, לקיים, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. אם האדם אמר פסוק בבוקר, פסוק בערב, קיים לא ימוש. אומר השאלה מקובצת בברכות דף ד', זה בדיוק חלק מהסיבות שבאו ותקנו פסוקי דזמרה. האדם קם, הולך, חוזר, עובד. מתי צריך לבוא ולומר כמה פסוקים, כמה דברים? באו ותקנו את הדבר הזה, את הנקודה הזו. מכאן, אם אתם זוכרים, שדנו בשיעורים הראשונים לגבי קריאת שמע, שאנחנו באים ואומרים, האם קריאת שמע זאת תדעי של תלמוד תורה, של סתם פסוקים, או של תפילה, או נוסח של תפילה. אז מכאן אנחנו רואים, מזה שהיו צריכים לתקן עוד דבר חדש, משמע שקריאת שמע, באופן כללי, אין הדין של לימוד תורה, אלא של תפילה, לכן באו ותקנו פסוקים אחרים, דברים אחרים של תהילים. עכשיו יש לנו את הנושא הזה, שהוא שייך גם, והזכרתי את ההלכה הזאת, וזו הלכה בשולחן ערוך, ואני אקרא לכם אותה, כי הרבה אנשים לא יודעים, זה אפשר לומר אחת מההלכות השכוחות ביותר בשולחן ערוך. אתה דבר עם אנשים, יגידו לך, עזוב, זה לא שולחן ערוך, זה איזה משהו חסידי. זה כנראה חסידות בלז, קומרנה, מחסידיקה, אחד מהשמות האלו שקשה להגיד. זה לא משהו של שולחן ערוך, אבל שמעו שולחן ערוך, אפילו לא הרמה. רבי יוסף קארו כותב, הלכות ברכות, סימן נ"א, סעיף ט', מזמור לתודה, יש כזה מזמור בפסוקי דזמרה, מזמור לתודה, יש לאומרה בנגינה, ניגונים, שכל השירות עתידים להתבטל חוץ ממזמור לתודה. שולחן ערוך, אומר לך, תקשיב, כשאתה בא ואתה אומר מזמור לתודה, עשה ניגון. זה לא קשור לברסלב, לא קשור לחסידות, לא קשור ל... הלכה בשולחן ערוך. מזמור לתודה,
צריך לבוא ולומר אותה בניגון. עכשיו, כמה קל לקיים את זה, ומנגד, כמה טענה יהיה על מי שלא קיים. יש לך ניגון בראש. חבר, יש פה מישהו בעל מנגן פה, מסתמה. המציא איזה ניגון. תחברו את זה חזרה למזמור לתודה. יש לך מזמור לדוד הזה, שמזמור לדוד. יפה. אז יאללה, הנה, הנה, עשיתם מזמור לתודה. הנה. עכשיו, מה יוצא בדבר הזה? קודם כל, קיימנו את ההלכה בשולחן ערוך. זה דבר אחד. דבר שני, קיימנו הלכה שכוחה. יש הלכות שהן כמו מת מצווה. מי זוכר אותם? מי יודע אותם בכלל? מי יודע מתי לומר מזמור לתודה? מתי לא לומר מזמור לתודה? אומר השולחן ערוך, מזמור לתודה יש לומר בנגינה. הרמ"א מוסיף, אין אומרים מזמור לתודה בשבת ויום טוב ובימי פסח, שאין תודה קרבה בהם משום חמץ. מה זאת אומרת? אומר, אתה יודע שהמזמור לתודה, אתה יודע שהמזמור לתודה זה במקום קורבן? אדם למשל אז, בזמן שהיה בית המקדש, בזמן שהיה בית המקדש, אדם רוצה להביא קורבן. מה היה מביא? קורבן תודה לבית הקדוש ברוך הוא. מה הבעיה? הבעיה שהקורבן הזה, אתה לא חייב בו. אומרים חז"ל, אומרת התורה, אתה יכול לבוא ולהביא קורבן תודה. הקורבן תודה הזה, אדם מביא גם 40 חלות, וכו' וכו'. למה צריך 40 חלות בזמן קצר? כדי שתביא כמה שיותר אנשים. כמה שיותר אנשים, תביא חלות של וישניץ, גדולות כאלה, שמנות, ככה, כדי שכמה שיותר אנשים יהיו חייבים לגמור את זה ממש תוך לילה ויום, כדי שתפרסם את מה שהקדוש ברוך הוא בא ועשה לך. היום בן אדם לא יכול להביא קורבן, כמה שהוא ירצה. מה הוא יכול לעשות? מזמור לתודה, כיוון שזה במקום קורבן. לכן נפסק פה הרמ"א ואומר שיש זמנים שלא היו מביאים קורבן תודה, לכן לא אומרים את הדבר הזה. זה רק נותן לנו קצת הבחנה מה אנחנו עושים עם הפה שלנו. הכתוב אומר, הוא משלמה פרים שפתנו. מה זה נשלמה פרים שפתנו? מה זה נשלמה פרים שפתנו? נשלמה פרים שפתנו, הפירוש שלו, שהשפה שלנו, השפתיים שלנו, זה במקום פרים. בואו נחשוב לרגע, כמה עולה פר? מי שמביאים פה בסטייקים, כמה עולה פר? 3,000. זה פר כחוש זה. בין 5-7. כמה עולה פר? פר שלם. תלוי איזה. אם זה של וגיה 30. כן. פר יכול לעלות הרבה. האדם מגיע לבית המקדש, הוא מסתם לא יביא איזה פר שגידלו אותו באיזה כפר ערבי, ואתה לא יודע מה נתנו לו לאכול. הוא חצי עושה מו, חצי עושה מה. יביא איזה פר ככה משובח. הפר המשובח הזה, הוא אומר, גם יכול לעלות 30,000 שקל. אומרים חז"ל, אומר הכתוב, הוא משלמה פרים שפתנו. הפה שלנו יכול להיות כמו קורבן. הרב גלינסקי סיפר שפעם אחת שאל אותו הרב מפונוביץ', למה דווקא אנחנו אומרים שלמה פרים שפתנו? הרי יש עוד סוגי קורבנות, אפשר כבשים, אפשר עופות, למה דווקא פרים? אז הוא אמר, אמרתי לו במילתא דבדיחותא, אם זה בחינם, למה שלא יהיה פרים? מה אכפת לי, זה לא עולה לי כסף, אז יאללה פרים. כשזה יתחיל לכאוב לך, לדגדג לך בכיס, פה אני צריך לשקול, אני אולי כבש, אולי עוף, אולי תור, אולי בן יונה, אולי מנחה בכלל. אבל פה שזה בחינם, שלמה פרים שפתנו, יאללה, עד הסוף. זאת אומרת, אנחנו, כשאנחנו באים ואומרים מזמור לתודה, האדם צריך לדעת, המזמור לתודה שאתה אומר זה במקום קורבן. אתה רוצה עכשיו להגיד תודה להשם על מה? לא חסר דברים על מה להגיד תודה להשם? האדם שרק יבוא ויתבונן כמה דברים טובים הקדוש ברוך הוא נתן לו, ירצה מאליו לבוא ולומר מזמור לתודה, וכמו שאמרנו, נגיד את זה בניגון. מזמור לתודה יש לומרה בניגון, שכל השירות עתידות להיבטל חוץ ממזמור לתודה. זה לגבי פסוקי דזמרה. יש עוד כמה הלכות לגבי ברוך שאמר והשתבח. אחת ההלכות שצריכים לדעת, אדם שלא הספיק לומר ברוך שאמר והשתבח ואת כל פסוקי דזמרה לפני התפילה, אומר את כל פסוקי דזמרה אחרי התפילה בלי ברוך שאמר והשתבח, כיוון שחז"ל תיקנו אותה על סדר הפסוקי דזמרה לפני התפילה, לומר ברוך שאמר, לסיים בברכת השתבח. לכן כדאי תמיד, אפילו אם האדם ממהר הגיע לבית הכנסת והחזן תייסן, יגיד ברוך שאמר אשרי השתבח, ועד ישר נצטרף לברכות קריאת שמע. אנחנו נעבור להלכות קריאת שמע, שזה הלכות חשובות מאוד. יש פה כמה וכמה וכמה הלכות, חלקם נוגעים לכולם, חלקם לא נוגעים. אבל צריך לדעת, הלכות קריאת שמע זה דאורייתא. הרבה אנשים חושבים קריאת שמע זה מנהג, מבצע, אחד פלוס אחד, יאללה, אחד בבוקר, אחד בערב. לא, זה דאורייתא, זה מצווה שקיימת כל יום. ללא הפסק, זו מצווה שהיא קיימת בכל ימות השנה, ולכן האדם חשוב מאוד שיקפיד עליה, ויש לה זמנים. יש זמנים לקריאת שמע. קצת קשה לדבר בחורים צעירים על זמנים, כמו שבאנו ודיברנו בשיעורים הראשונים,
אפילו יש כאלה שלפעמים הוא אנוס, למה אנוס? הוא לא נחשד שסתם מתבטל עד 2 בלילה. עכשיו למד הבחור, רציני, עכשיו למד, למד, למד. למד עד 4 לפנות בוקר, נשנה שזה משהו, והלך לישון. עכשיו הלך לישון, קם ב-11, מה יעשה? מה יעשה? אנוס רחמנא ותרי. אז אדם צריך לדעת בדבר הזה, שהתכלית של התורה זה קיום מצוות. אומרת הגמרא, מסכת קידושין דף מ', עמוד ב', גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אתה יודע למה התלמוד כל כך גדול? כי הוא מביא לידי מעשה. הוא זה שמביא אותך לידי מעשה. אז בשעה שאתה מגיע למעשה, אתה יוצא לפנסיה. עכשיו אני צריך לישון. אז עיקר חובת זמן קריאת שמע זה עד סוף 4 שעות. יש מחלוקת, מגן אברהם, הגר"א. לכתחילה מי שיכול להקפיד, קריאת שמע, עם ברכותיה, לפי זמן מגן אברהם, היום עם כל השעונים האלו, כל מה שעשו, אחורה, קדימה, זה יוצא 7:50. יש כאלה שנעים בין אושה לשפרעם שם, במיטה, מצד ימין לצד שמאל, אבל לכתחילה מי שיכול לבוא ולהתפלל בזמן הזה, בדיעבד סומכים על המגן אברהם, על הגרש, זה זמן יותר מאוחר, אבל גם זה עד 8:50. האדם צריך לדעת, קריאת שמע עם ברכותיה. לדעת השולחן ערוך, אחרי 4 שעות, בעיה לברך. הרב פעלים, הבן איש חי, כותב בתשובה, שכיוון שלפי רבנו האריזה על כל קריאת שמע, התוקף שלה זה בגלל הברכות, כי אם לא, אתה לא היית קורא סתם איזה טקסט מהתורה, אז בדיעבד. מה זה דיעבד? פעם אמרתי למישהו, תחשוב שאתה במסעדה מביאים לך מנה בדיעבד. הזמנת איזה מנת גורמה, איזה סטייק ככה עבה, טפח על טפח ברום 3 טפחים, פתאום מביאים לך איזה שניצל ככה, ספק בשרי, ספק פרווה, ספק טבעול. ויש לך על זה בדרך כלל איזה עלים, הביאו לך על זה כילופים של מלפפון. זה מה שיש להם. אתה אומר, כן, אבל שילמתי 100 דולר. זה מה זה שווה? כבר צלחת חד פעמית היום, אולי יותר מהשניצל שהבאתם לי. זה מה שיש. זה נקרא מנה דיעבד. מי ירצה לאכול כזה דבר? מישהו ירצה מנה דיעבד? האדם בדרך כלל, כשהוא מגיע למסעדה, במיוחד אם הוא משלם, הוא קורא את כל האותיות הקטנות. בדיוק מה זה כולל. כתוב פה 18 סוגי סלטים. למה יש 17? אומר לה, תקשיב, נגמר סלט אחד. תפצה אותי. על מה אני אפצה אותך? כתוב 18, קיבלתי 17. תן לי גם קינוח בחינם. יש מקומות יודעים, אנשים, השם ירחם, שנכנסים לשם, יש מסעדה אחת בירושלים, סיפר לי אחד, יש מסעדה שם שנקראת אכול כפי יכולתך. זה הגיע מתרבות אומות העולם, השם ירחם. זה אדם משלם 250 שקל, הוא ועוד אחד, 500 שקלים, אכול כפי יכולתך. נכנסו לשם, הוא אמר לי שהוא, לא תאמינו, זאת אומרת, זה מבעל, כמעט מבעל המעשה. הוא אומר, נכנסו שתי שמנים לשם, בעל המסעדה קיבל, יש לו לחצן מצוקה, עוד חירום. מה קרה? מה קרה? אומר, יש פה מטען חורג, נכנס. אמר להם, תפתו אותם כרגלכם, כמו שאתם יודעים. מה? לפות מהטבון, חומוס גרגירים. הם ידעו, כבר הכירו את העניין, שמו את הכל בצד, תביא את הבשר. זה יכול כפי יכולתך. אומר, מביאים את הבשר, עורכים לו את כל השולחן. אומר, ממש, נתן בו עיניו ועשהו גל של עצמות. בלי להתבלבל, הבן אדם לוקח, הוא וחבר שלו, 5 דקות, פרקו סעודה שלוקחת חצי שעה לגמור אותה. הם אפילו לא נעשים את זה, בולעים. עודו בכפו יבנהנה, ממש כמו המלאכים של אברהם, שהם שורפים את ה... ממש ככה. לא נעים, צריך למלות להם עכשיו עוד פעם. אמרו להם, אתם לא רוצים עכשיו, יש חומוס ככה, ערבים. עזוב אותך חומוס, בל תשחית, תביא עוד בשר. תביא מזה, תביא. מילאו להם פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית. בפעם החמישית הגיע הבעל המסעדה, אמר להם, קחו בבקשה 250 שקל כל אחד. סליחה שאני אומר לכם, אבל אין מה לעשות, אנחנו לא עומדים בזה. החזירו להם את ה... אבל למה? יש אנשים, זאת אומרת, כתוב כפי יכולתך, על ג'יבולה בטרייתא. אבל בעניינים של... כן, לפחות רק קרח, עם ראש קצת. זאת אומרת, יש אנשים שהם רוצים כל דבר לכתחילה שבלכתחילה. הוא קונה פלאפל, אם אין לו טחינה או אמבה, הוא כועס על המוכר. למה לא שמת לי אמבה? למה לא שמת לי צ'יפס? כתוב כולל צ'יפס, למה? ברור שזה ככה, נכון? אז אותו דבר גם בעניינים רוחניים. כשהאדם מגיע לשמיים, האדם צריך שיהיה לו מלאכים שהם סנגורים טובים. לא סנגור, חצי עובד, חצי לא עובד. לא סנגור, חצי רואה, חצי לא רואה. למה? כי זה לפעמים הסנגור נעשה קטגור. הגיע מלאך, כן, אני נבראתי מהקריאת שמע שלו. טוב, בוא נראה אותו, מה איתה? לא שומע גם. למה? כי בקריאת שמע לא ישמיע לאוזנו. גם לא רואה. מה קרה? למה?
אומרת שבקריאת שמע, במקום לבוא ולקרוא ולדקדק באותיותיה, כמו שצריך, הוא בכלל, לא יודע, היה בין מחשבה למחשבה. וכן הלאה וכן הלאה. אז בעצם הסנגור הזה, מה נהפך לקטגורו של אדם? במיוחד כמו שאמרנו, שהאדם בדרך כלל, בעניינים גשמיים, רוצה בשפע. אתה לא רוצה להיות, לחיות בדוחק, לחיות בדיעבד. אני אמרתי פעם למישהו, הוא רצה להיות דתי, המינימום. אומר רק כדי שאני לא יהיה בגיהנום. זאת אומרת, שאני אהיה שם ש"ג בגן עדן, זהו, מספיק לי. לא, אחורה שם, לא צריך. רבי עקיבא ורבי חנינא בן תרדיון, רבי חנינא בן דוסא. להיות שם בפתח ככה, אתה יודע, לא יהיה לי חם מגיהנום, לא יהיה לי קר מגן עדן, הכל בסדר. אמרתי לו, תקשיב, איזה בית אתה גר? אמר לי, אני גר בבית שלושה חדרים. איפה אתה גר? אמר לי, איזה עיר. אמרתי לו, תקשיב, אתה בטח רוצה לעבור למרכז. יש בית חמישה חדרים, במרכז, קומה ראשונה. אמר לי, כן, זה היה. אמרתי לו, לא, בדיוק המחיר שאתה משלם שם, אתה משלם פה, אתה רוצה? אמר לו, תביא. אתה יכול גם לדאוג לאמא שלי, היא גם צריכה... למה בדירה אתה רוצה אקסטרה? למה בכל דבר אתה רוצה מיוחד? ופה אתה מחפש רק להיות שם בגן עדן בפתח בין הגיהנום לגן עדן שלא ישרפו אותך ושלא תהנה. למה שמה? מה התשובה? כי דירה הוא לא מאמין, הוא רואה, הוא יודע. גן עדן הוא שמע על זה. הוא חשב שיש. אז לכן האדם צריך לדעת את כל הדברים הללו. אדם שמאמין, אתה כבר עושה מצווה. אם אתם כבר עושים מצווה, תעשה את זה בטיפה מחשבה, בטיפה עידור, בטיפה התבוננות. יש דבר שנוגע לקריאת שמע, וסימן העיני זה כל הסימן הזה שאסור לבוא ולקרוא, שיער באישה ערווה, אסור לבוא ולקרות כנגד שיער של אישה, ברוך השם פה בישיבה זה פחות מצוי, אבל יש שם מה שכותב המשנה ברורה. המשנה ברורה כותב, המשנה ברורה כותב ככה. כל הדין הזה שלגבי טפח באישה ערווה וכל הדברים הללו, כל זה לא אירי אלא לעניין איסור קריאת שמע, שהאיסור הוא להרבה פוסקים לקרות נגד המגולה אפילו ולא מכוון להסתכל. מה הפירוש? קריאת שמע הרבה פעמים אפילו אם בן אדם לא מסתכל, אבל עצם זה שיש פה משהו של לא יראה בך ערווה דבר ושב מאחריך, אסור לבוא ולקרוא קריאת שמע. לפעמים בן אדם נמצא בדרך באוטובוס. האוטובוס. אז הוא רואה עובר זמן קריאת שמע, אז אומר, טוב, אני אקרא קריאת שמע. אבל לפעמים יש מראה לא צנוע לידו, אז אפילו אם אתה לא מסתכל לחלק מהפוסקים, אסור. אפילו אם אתה עוצם עיניים. הכרעת הפוסקים, אם הוא יכול לצדד את הראש, אותו דבר בעזרת השם, אם אתם תהיו בעזרת השם רבנים, רבני ערים, רבני קהילות, לפעמים מכורח התפקיד צריכים לבוא ולסדר חופה וקידושין. מה נעשה? היה הנציב מוולוז'ין. הגיע פעם לאיזה חתונה. שהכלה שם לא הייתה לבושה בצניעות כל כך. והחתן היה עם הארץ. הוא אמר, לחתן חסר תורה ולכלה חסרה סחורה. סחורה זה היה סחורה בבד. אז יש אדם לפעמים נכנס למקומות כאלה, הוא לא יודע איך להגיד את הברכות, לא לעשות כל הדברים הללו, אז יטה את הראש וכמובן לא יבוא ויאמר כנגד המקומות הללו. אבל המשנה ברורה כותב שכיוון שיש הרבה פוסקים שמחמירים אפילו בלי להסתכל, לכן צריך בעניין קריאת שמע להיזהר יותר. אבל לעניין איסור הסתכלות לכולי עלמא, המסתכל באישה אפילו באצבע קטנה, כיוון שמסתכל בליהנות עובר בלב שלא תטור רוח ועיניכם. ואמרו, אפילו יש בידו תורה ומעשים טובים, לא ינקה מדינה של גיהינם. הגמרא אומרת במסכת ברכות דף ס"א עמוד א', המרצה מעות מידו לידה כדי להסתכל. מה זאת אומרת? יש איזה קופאי נחמדה, אתה לא חושב דברים, אתה רק רוצה לראות, להסתכל. אומרת הגמרא, מרצה מעות מידו לידה כדי להסתכל, אפילו יש בידו תורה ומעשים טובים, כמשה רבנו עליו השלום בשעתו, לא ינקה מדינה של גיהינם. ראיתי פירוש מדהים, הזרע שמשון, בשמשון נחמני, אומר בפרשת החרימות, למה? מה הוא עשה? לא מדובר בעכשיו אדם שמתחיל הרהורי עבירה וכלי המעשה גומרים ומחשבות ועניינים, סתום איזה אחת, לא משהו. אומר רבי שמשון נחמני דבר מבין. אומר, התורה מצווה אותנו כל אשרה שהייתה בארץ ישראל. מה פירוש? יש עץ שעבדו תחתיו או עבדו אותו. מה עושים? צריך לכרות. מה השם העץ, מסכן? מה השם העץ? חז"ל אומרים שעץ שכורתים אותו, הכל שלו הולך מסוף העולם ועד סופו. אם היינו שומעים אותו, כמה היה זעזוע. אז מה העץ עשה? מה הוא השם? הוא עשה משהו? למה צריך לכרות אותו? אלא מה? כיוון שהייתה בו תקלה.
הייתה פה תקלה, צריך לכרות, אין מה לעשות. על תקלה משלמים, אפילו אתה לא אשם, אתה כן אשם. אתם יודעים, בזמן הזה של הקורונה היו הרבה אנשים שהיו מחמירים מאוד בדיני נפשות. היה נכנס מישהו, התפללתי באיזה מניין, היה מישהו אחד מסכן, השתעל. הבן אדם השתעל, מסכן. איכשהו השתעל, התחילו לצעוק עליו, תצא מהבית כנסת, פיקוח נפש דוחה את הכל. אל תפלל פה, מסכן, אסור לו שפיכות דמים, בכלל לא היה חולה. אבל בזמן הזה האדם היה מעדיף להקיא ולא להשתעל. כי להקיא זה לא סימפטומים של קורונה. השתעלות כן, עד כדי כך היו עושים שפיכות דמים בדבר הזה. אני אחר כך אמרתי לו, יש סיכוי שאת הנפש שלך כאן ניצבת, אבל את העולם הבא שלך איבדת. זאת אומרת, בסדר, אולי תחיה פה עוד כמה שנים, אבל אתה מדבין פליחה ורחה ברבים. תדבר איתו בצד, מה אתה צועק עליו לפני כולם? צריך לדעת להיזהר בזה גם. ובכל הדינים הללו של נפשות, אדם מאוד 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 מחמיר. יש תקלה, אני לא נוגע. אני לא נוגע. היה פעם אחת, פה בקירת ספר, הייתה עשו אנטנות של טלפונים וכדומה. אז בזמן שקירת ספר הייתה ילדה, והיה בחור אחד ישיבה ששמע על שזה עושה קרינה ודברים מסרטנים, חמתו בערה בו, נכנס למקום שנכנס ועמד במקום שעמד, השיג איזה דינמיט, העיף את הכל, שבר את הכל, וכמובן הפסד של מיליונים. לימים חזר בתשובה, הגיע למרן הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, אמר לו, כבוד הרב, אני צריך לשלם או לא צריך לשלם? במחיר שהוא צריך למכור כנראה את הכליות שלו ואת הלב ואת הלבלב, וגם אם הוא יאסוף כסף כל החיים הוא לא יצליח לשלם. אמר לו, הרב, אתה לא צריך לשלם. לא צריך לשלם. אי אפשר לפסוק מזה הלכה למעשה, האנטנות פה שלא יהיו בסכנה, אבל מה זאת אומרת? האדם צריך לדעת, יש נזק, האדם מסתלק. אומר רבי שמשון נחמני, זה הסיבה שצריך לכרות אשרה. יש לך עץ? זה תקלה? צריך לכרות אותו. אומר אותו דבר, יש פה אישה. אתה הפכת אותה לתקלה. היא לא התכוונה. היא לא התכוונה. אם היא התכוונה זה כפליים חמור. אבל עכשיו אתה הפכת אותה לתקלה, הקדוש ברוך הוא אומר, אם זה תקלה צריך לסלק אותה. מי גרם לזה? סך הכל, זה שבאת נתת לה עודף, וקצת יותר משך זמן כדי להסתכל עליה. אומר, ולכן, האדם הזה הולך לגיהנום. אתה הופך את האישה הזאת לפצצה מתקתקת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני צריך למצוא הזדמנות לקחת אותה. כיוון שהיא הכשילה אפילו שלא באשמתה. לא אומר אם היה באשמתה. כמה האדם צריך לדעת ולהיזהר בדבר הזה, והאדם יכול לבוא ולהגיע לשמיים, יגידו לו, הלו, אתה יודע שאתה רוצח. אני רוצח? מה עשיתי? זבוב אני לא הורג. מה? כן, רצחת. את מי רצחת? אתה זוכר פה נכשלת בשמירת העיניים, הפכת את האישה הזאת לחפץ לתקלה? השם ירחם. עד כדי כך. אדם צריך לדעת מאוד מאוד לבוא. ולהיזהר, יש אבן העזר, רבי יצחק זלמן מלצר, הוא שואל בפרשת בלק, כתוב שפנחס הוא אליהו, פנחס בא והרג את כוזבי בצור ואת זמרי בן סלו. הוא אומר, בשלמה זמרי בן סלו צריך להרוג אותו, למה? מכיוון שהבועל הרמית קנאים פוגעים בו. אבל כוזבי בצור, מה היא השם, מה היא עשתה? אז הוא אומר, מדין תקלה, תקלה, זה הרעיון. בית הבהמה תהרוג, הוא אומר, אפילו בהמה שעשו את המעשה עבירה, צריך לסלק את הבהמה. מה היא עשתה הבהמה? דין של תקלה. לכן האדם כמה צריך לבוא ולהיזהר בדבר הזה. יש עוד גמרא, מסכת בבא בתרא. זה גם גמרא, הרבה אנשים חושבים שזה כל הדברים הללו, זה מעלה, זה חסידות. במיוחד הרבה פעמים שהולכים לאירועים. הזמינו אותי פעם לאיזה חתונה, הגעתי לחתונה, אני בודק, יש מחיצה, יש הכל, כן, הכל, יש מחיצה, יש הכל, הכל בסדר. נו. אבל מה נעשה? בתוך המחיצה, כל המחיצה כולה, נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך. עכשיו, בשלמה בבית כנסת, יש תשובת יקרות משה, שכותב שבבית כנסת אפשר לשים מחיצה גם שרואים את הנשים. ככה יקרות משה פיינשטיין חולק, הרב ויסטמר חולק עליו, ובמיוחד שבבית כנסת זה יותר קל, כי תמיד בדרך כלל העזרת נשים בצד השני, אז עם הגב אליהם, אז... אבל במקום של אירוע, בוודאי, איך אפשר לבוא ולהקל בזה? עם רוקדים ורוקדות, לכן הדבר הזה, בוודאי אדם צריך לדעת אם יש לכם חתונות, יש לכם שמחות, יש לכם את כל הדברים הללו, האדם צריך לדעת להיזהר מאוד בדבר הזה. גם באנו והזכרנו ואמרנו שאת ההלכה שנפסק בשולחן ערוך באבן העזר, בסימן סמיכי, אסור להסתכל בקלה. זה הלכה בשולחן ערוך. אסור להסתכל, רק מה? כותב השולחן ערוך, כותב המשנה ברורה, ככה. וראייה באלמה לפי תומו בלא נהנה שר. זאת אומרת, אדם שהוא ראייה באלמה לא מתכוון חלילה ליהנות,
זה מותר, אם לא מצד המוסר. בספר מלכת שמואל הוכיח שאדם חשוב יש לו להיזהר בכל גבנה. זאת אומרת, אדם חשוב צריך לבוא ולדעת, להיזהר בכל הדברים הללו. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא ש... רוצה עיניו מראות ברע, זה אדם שלא רואה נשים בשעה שעובדות על הכביסה, אומרת הגמרא, איך ידע מי? האם מדובר שיש דרכה חינה או אין דרכה חינה? אם יש דרכה חינה שהוא יכול לא לעבור שם, שהוא יכול לא להגיע לשם, אז הוא רשע, רשע, עד כדי כך הגמרא מכנה אותו. ואם אין דרכה חינה, אז הוא פטור. הפוסקים דנים, מה הגדר של דרכה חינה? אז שומרים אם זה הפסד של כסף, לא מדובר באופן כמובן שהוא ילך ויחטא, אלא אומר, אני אלך ולא יחטא. ואם כל זה אומרים הפוסקים, אם זה הפסד של כסף, או דרך יותר ארוכה, תוספות שם במקום ועוד, אבל מכל מקום אנחנו לומדים את הדבר הזה, כמה צריך לבוא ולדעת ולהיזהר. שמעתי חידוש מאחד מחכמי ירושלים, חידוש הזה שהוא ממש היה, אמר אותו שהוא יכול מאוד מאוד להועיל בנושא הזה. הרמב״ם פוסק בהלכות תשובה לגבי אדם, אדם שחטא, מה לעשות? אין צדיק שיעשה טוב ולא יחטא. כל אחד וחטאיו, כל אחד וענייניו, בשביל זה יש לנו יום כיפור, כל שנה. רבי ישראל מסלנט היה אומר, אם האדם היה יודע מה זה יום כיפורים, אפילו אם היה לנו איזה פעם אחת ב-70 שנה, משם יצא השיר, אילו אילו ידיע יודע, אז זה משם, פעם ב-70 שנה, מה זה? יום כיפור אחד ל-70 שנה, היה צריך לרקוד ולשמוח כל ימי חיה. קל וחומר שיש לנו את כל שנה פירמות, כל שנה התחלה. שהיום כיפורים הזה בעצם מנקה אותנו וכו', אז הנקודה הזאת, שבן אדם הוא מודה על החטאים שלו, אומר הרמב״ם, איך האדם יודע אם התקבלה תשובתו? אומר הרמב״ם, אם האדם מגיע באותה סיטואציה בדיוק כשהוא היה, אותו מקום, אותו זמן, אותה שעה, אותו עניין, באותו תאווה, באותו זה, אם הוא התגבר, העיד עליו יודע תעלומות, שהוא נקי מאותו אבון. סוף, תלמיד חכם רצה להגיד חידוש, החידוש הזה נתון לשיקולכם, כמו שאומרים, פתוח לקבלת התלמידי חכמים פה. הוא אמר ככה, אדם שעבר ברחוב ונכשל בראייה אסורה, והאישה עדיין נמצאת לפניו, המראה האסור נמצא עדיין לפניו, והוא באותה שנייה עצר, אז הוא קיים את דברי הרמב״ם באותו אישה, באותו מקום, והתקיים בו התשובה. הבנתם את החידוש? זאת אומרת, הוא נכשל, אבל עכשיו הוא תפס את עצמו. אז יש לו פה באותו מקום, באותה אישה, באותו עניין, ככה הוא רצה לומר, זה חידוש עצום, אבל לו יהי כן, האדם צריך לדעת, כמו שכותב הגאון מווילנה, שהאדם עתיד לקבל שכר עצום על כל רגע ורגע שבלם פיו, כמובן זה גם על העניינים הללו, של שמירת העיניים. יש עוד כמה אזהרות, השולחן ערוך כותב בסימן העיני סעיף ג', יש להיזהר משמיעת כל זמר אישה בשעת קריאת שמע. אז יגידו הלו, אז רגע, פה יש אזהרה רק על קריאת שמע, אז זה רק פעמיים ביום. אז אם כל זה, כותב המשנה ברורה, אומר המשנה ברורה, זמר אישה, אפילו פנייה, אבל שלא בשעת קריאת שמע, מותר. אבל רגע, רגע, שאף אחד לא יצא, תשמעו עכשיו. אך שלא יכוון ליהנות מזה, כדי שלא יבוא לידי עירו. עכשיו, באיזה אישה מדובר? באישה שהיא לא אסורה עליו. אשת איש, אסור. כל העריות, אסור. פנויה שהיא נידה, מכלל כל העריות הם, וכל הנשים היום בחזקת מידות. זאת אומרת, אף אחד. אולי תשמע איזה הגולם מפראג, איזה גולמת, משהו ש... זאת אומרת, הרבה אנשים קוראים את ההלכה בשולחן ערוך, כתוב. למה, הייתה קטנה כן, כן, פחות מגימל שנים. שאלו אותי, הייתה איזו אישה אחת רצה לעשות בת מצווה לבת שלה, והיא יש עכשיו איזה שיגעון חדש. הקלת בת מצווה צריכה לשיר שיר, ויש שם גם גברים. מה לעשות כל מה אישה איבה? תמצא לי יותר, כאילו חושבים שזה, אתה יודע, כמו מכונה של פחיות, מה אתה רוצה? פחית, סודה, ספרייט, 7-up, מה אתה רוצה? אין יותר, אין יותר. למה? אבל אם נשארה לפני גיל 12? לא, צריך לפני גיל 3. כן? יכולה לשיר, אבל זה גברים, לא ישמעו. לגיל 3. עכשיו לגבי, כן, מי שאומר את השמועה הזאת, לגבי איזה כן אישה מותר, וכו' וכו', אם האדם לא מכיר את האישה הזאת בכלל, וזה גם בתנאי, שזה חס ושלום לא עושה לו אירועי עבירה, אדם צריך לדעת. כמובן, אדם צריך לדעת, כל שיר שהוא שומע, אפילו יש כאלה שומעים שירים בלועזית. הוא לא מבין מה הם אומרים שם, מה הם מקשקשים, ג'ה, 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 ג'ה. אם זה מילים שהן לא טובות, אפילו שהוא לא מבין, יש בזה משפיע. בדרך כלל יש זמרים שהם מוחזקים כפושעים. בדרך כלל, כל הזמרים הללו, כל מיני קושים למיניהם, בדרך כלל הם לא שרים על הירח ועל השמש. שרים על דברים אחרים, אז האדם צריך לבוא ולדעת ולהיזהר מזה. יש
שוב בית יצחק, רבי יצחק שמלקיס, היה אחד מחכמי גליציה לפני 200 שנה, והוא כותב, אני אקריא לכם את הלשון שלו, זה קשור גם לנושא הזה של קדושה, שמירת העיניים, כל מה שבאנו ודנו. הוא אומר, הגמרא אומרת במסכת סוכה שעץ הרע יש לו שבעה שמות. מה זה שבעה שמות? תעודת זהות שונה. תעודת זהות, הוא יכול לבוא ולהתחלף. עכשיו בדרך כלל, מי שיודע בשעה שיש מישהו שיש לו כמה תעודת זהות, הוא בן אדם חשוד. אין כזה דבר. למה יש לך כמה תעודת זהות? דרך אגב, אם שמעתם, אם לא שמעתם, עוד יותר טוב, תפסו בקהילה אחת בארצות הברית, חתן, טרי, שהתחתן, אחרי כמה שבועות התברר בכלל שהוא מוסלמי. איך בכלל תפסו אותו? גילו שיש לו כמה וכמה תעודות זהות, ביניהם הוא גם מצולם, שהוא ממשפחה הערבית שלו, וכו' וכו'. התחתן עם חרדית. הוא לא עמד 7 שנים בישיבות. הסיפור הזה הגיע אלינו מתוך הקהילה, מתוך הקרובי משפחה, השם ירחם. זאת אומרת, האדם שיש לו כמה תעודת זהות, זה אדם חשוב. יצר הרע אומרים חז"ל, יש לו כמה תעודות זהות, יש לו 7 תעודות זהות. פעם הוא קורא לעצמו אבן, פעם נגף, פעם מכשול, למה? כל פעם הוא בא אליך בציור, לא, עכשיו אני, זה לא אני זה של אתמול, אני עכשיו נגף, אני עכשיו אבן, אני עכשיו מכשול, אני עכשיו משהו אחר. אבל האדם צריך לדעת שגם יש יצר הרע מיוחד, לפני העבירה ואחרי העבירה. אני אקרא לכם את הלשון בהקדמה של שו"ת בית יצחק, בחלק א', חלק יורד דעה, הוא כותב ככה. כי הזקן הכסיל, בראשית בוא אל האדם לפתותו לעשות רע. מלך זקן וכסיל, אומרים חז"ל, איזה כסיל הוא? בכלל לא כסיל, הוא חכם, איך הוא מפיל את כולם? אלא למה הוא נקרא כסיל? שמכסיל את כולם. הוא הופך את כולם לשוטים. כולם, הגדולים ביותר, הוא מצליח להפיל אותם. כותב, כי הזקן הכסיל בראשית בוא אל האדם לפתותו לעשות רע, לעבור על מצוות השם אשר לא תעשנה. אומר, הלו, אני רוצה שתעשה עכשיו איזה עבירה. מה הדרך שלו? יחליק אליו בעיניו ליפות דרכיו והכלכלות ונתיבותיו הנשחטות. הוא בא ואומר את הבן אדם, הלו, עזוב, תחליק את זה, זה לא מי יודע מה חמור, נו, תעשה. יאמר לאיש אשר ימהן ללכת מיראתו את פני אדון השם בוחן כליות ולב, יצר רע. יאמר לאותו אדם שיש לו יראת שמיים, יש לו פחד בלב, אני לא רוצה לעבור עבירה. מה הוא אומר לו היצר רע? אל תירא ואל תחת, לדין ולדיין, אם תעשה מי ירשיעך? ואם תשמע לקולי, מי אומר לך כי חטאת? ביג דיל, מי רואה, מי יודע, מי שומע? תעשה. ואם האדם ישמע לו, וכאחס אל מוסר אוויל, ילך אחריו, ונוקש באמרי פיו, יעבור על מצוות השם והשם. אדם חטא, הגמרא אומרת, רשעים כל ימיהם חרטה. מה זאת אומרת? אדם אחרי שהוא נופל בעבירה, הוא מתחרה. החרטה הזאת, למה? כי הנשמה, חלק אלוה ממעל, נותנת לו, הלו, תחזור בתשובה, אתה לא בסדר. או אז אם יחשוב בלבבו מה עשה בחטאו נגד השם, ונפשו עליו תשתוכח אז ברצותו לשוב אל השם. זאת אומרת, עכשיו הנפש שלו רוצה לחזור לקדוש ברוך הוא. בסדר, נפלתי, נכשלתי, עכשיו אני רוצה לשוב אל השם, מה קורה עכשיו? והנה יצר הרע לקראתו. ומה אמרנו? יש לו תעודת זהות חדשה. אכן, שינה פניו, וילך לו. הפעם לא יבוא כמתעתע ומכחיש, רק כמאמין ומודה. אומר, יבוא היצר הרע עכשיו בחליפה חדשה, ובתור מאמין, במה? בגיהנום, בעונשים, בתור מודה, ומה הוא אומר? שימו לב. ילבש במחלצות יצר הטוב, ובלבושו, היצר הרע לובש עכשיו את הבגדים של היצר הטוב. יחזיק בו ויאמר אליו, הוי, כסיל ובר, הוי, חוטא ופושע, חטאת וישר הבאת, ועוד תקווה כי לא יחשב לך עוון אשר חטאת. מה לך איפה? כי נזעקת ותשוב הפעם אל השם. הוא אומר, היצר הרע עכשיו הגיע בדיוק הפוך, הוא נהיה יצר הטוב. אבל אתה יודע איזה גיהנום הגיע לך על העבירה הזאת? איזה מנוול אתה, עוד אתה חשבת שאלוקים לא רואה? אתה בכלל כופר, כפרת בעיקר, כפרת בשכר ועונש. הוא בא ומגדיל את העבירה אחרי שאדם חטא אותה. העוד תדמה כי נפשך מגואלה, זה אומת השם, תמצא חן בעיניו. מה, אתה חושב שעוד אלוקים בכלל סופר אותך, סופר את התפילות שלך? אתה חושב שאתה בכלל חשוב? אתה חושב שבכלל אלוקים יתייחס אליך? נפלת! לשב תתייפה. אומר, לשב אתה, כן, אני חוזר בתשובה, אני... לא, עזוב! כל זה אומר היצר הרע. מאס בך, אדון השמיים, עבדה תאכלתך ותקווה עין. ויהי כדברו אליו יום ויום, היצר הרע מגיע לאדם כל יום. הלו, נפלת עוד פעם בעבירה, עוד פעם בעבירה. יתייאש האדם ויהיה למפגע לו, יבכה ליום אחרון, כי איבדתי תוחלת וישליך את נפשו בנחתת ובמצולות הפשע, אחרי אשר אבד דרכו. זאת אומרת, היצר הרע, מה הוא בא לעשות לאדם? הוא בא לייאש את האדם. אחרי שהאדם חטא, הוא מתחלף, הוא אומר לאדם, הרי אתה נפלת לשאול תחתית, אין לך תקנה. אומר הרב פה,
המדרגה הזאת, התייאשות הנפש, רחמנא ליצלן, היא האחרונה, ושאול תתמוך. ואוי לו לאדם אם ירד ונפל בבור תחתיות ונפשו התייאשה. וזאת כוונתנו בתפילה, ויאסר השטן מלפנינו ומאחרינו. מה זאת אומרת? מה זה מלפנינו ומאחרינו? מלפני שהאדם חוטא, איך מגיע אליו יצר הרע? לא נורא, אתה הכל בסדר, אף אחד לא ישים לב אליך, לדין לדיין. מה קורה אחרי שהאדם חוטא? אוי ואבוי, מה עשית? אתה גמור, אתה אין לך תקווה, אין לך זה. זה בדיוק האדם צריך לדעת, ללכת עם זה הפוך. לפני האבון, להגיד, אורי, זה חמור, זה נורא, זה נורא. אחרי האבון, האדם צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מוחל וסולח, כי אל מלך רחמן ונאמן אתה. אנחנו נסיים בהלכה אחת, שהיא גם שייכת בעניינים של קריאת שמע. יש עוד הלכה בקריאת שמע שצריך לבוא ולדקדק באותיותיה. מה זאת אומרת לדקדק באותיותיה? הרבה אנשים, הם קראו בספרים של הרב מבריסק, כמה הוא היה מדקדק באותיותיה, וחושבים שמי שמדקדק נהיה הרב מבריסק. בדרך כלל זה הולך הפוך. אם אתה הרב מבריסק, אז אתה יכול לדקדק. ככה אין טעם לבוא ולדקדק, צריך לבוא ולדקדק באופן הראוי. מה זה דקדוק באותיותיה? תבוא ותדבר באופן ברור, שכל מילה תשמע על פיך, שכל מילה תהיה מובנת, ובכוונה של קריאת שמע, אדם צריך לדעת שהוא מכוון קודם כל מצוות עשה של קריאת שמע, אדם צריך לכוון על ייחוד השם, אדם צריך לבוא ולכוון, יש כמה וכמה מצוות בתוך סדר קריאת שמע, למען תזכרו את כל מצוות השם, בדרך כלל בסידורים מציינים, כוון לקיים מצוות עשה זאת, כוון לקיים מצוות עשה פלונית, ובאמת אדם כבר ככה קורא קריאת שמע. אז בכל הנושאים הללו, אתה כבר ככה עושה את המצוות, יש לך רווח, תבוא ותקיים אותו באהבה ובשמחה. יש מישהו שאלות? הכל בסדר? ברוכים תהיו. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.